האם יש לכם תשוקה לספורט ולעולם הפסיכולוגיה? האם מעניין אתכם לעזור לספורטאים לנהל את הלחץ הגדול של המשחק הגורלי? הגעתם למקום הנכון. אנחנו במרכז לפסיכולוגיית ספורט מציעים קורס שנתי בו תלמדו איך לסייע לספורטאים לנהל כעסים, להישאר ממוקדים ולהיכנס לזון בזמן אמת. זו הזדמנות להשתלב בעולם המרתק של האימון המנטלי, תחום שעושה את ההבדל בין הווינרים הגדולים לשאר הספורטאים. למידע נוסף, צרו קשר,